שלום לכולם. היום אני רוצה להחליף ברז ניל. הברז שיש לי הוא לא נסגר, הפקק מסתובב על ריק, ואני מתכוון בהמשך להחליף את הברז. אז על הדרך זה כבר הזדמנות טובה להחליף גם את הברז ניל. סגרתי את המים, עכשיו נתחיל את הפירוק. משתמש במפתח שוודי קטן. צריך איזשהו סמרטוט כי יכול לצאת קצת מים. פותח בעדינות. עם היד. אוקיי, שחררנו את הצינור, עכשיו אפשר לפרק את הברז. טוב, ברגע שסיימנו עם המפתח, פותחים ביד. עכשיו מה שרואים זה שיצא גם המתאם מהקיר, אז צריך לשחרר אותו. טוב, אני אנסה לשחרר את זה עם המפתח הזה. נפתח אותו קצת. טוב, הידקתי עם המפתח הזה וננסה עם השוודי לשחרר. טוב, נתקלנו בבעיה קטנה. הברז ניל יצא ביחד עם המתאם, וגם הברז השני יצא עם המתאם. ניסיתי בבית לפתוח את זה עם הכלים שיש לי, לא הצלחתי, אז אני מנסה עם המלחציים שיש לי במחסן. תכף נראה איך זה יעבוד. מה שכן, עבודות בסגנון הזה עדיף לא לעשות ביום שבת כשאין אפשרות לקנות חלקים,
כן? כי אם לא מצליחים לשחרר אז צריך לקנות חדש. עדיף לעשות את זה בימים ובשעות שאפשר ללכת לקנות, אחרת או שצריך להחזיר או שנשארים בלי מים. זה שהוא בלי הפחית. ותמיד טוב שיש מלחציים. טוב, אחרי שהצלחנו לפרק את זה במחסן בעזרת מלחציים, צריך להתחיל להחזיר הכל למקום. אפשר קצת להוריד שאריות של הטפלון הישן. גם בפנים. קניתי ברזים כאלה של ניל, ברזים איכותיים, יוצרים בגרמניה. מה שחשוב זה לקנות בגודל המתאים, והחלק הזה הוא אמור להתלבש פה. וכשמחברים לקיר זה כאילו יותר יפה. עכשיו פה אין צורך ליופי כי זה מאחורי המגירות. כנראה אני לא אשים אותם בשביל לראות אם יש נזילה או לא. לצורך חיתום אני שם קצת שערות וטפלון. קח את השערות, סדר אותם קצת. עכשיו השיטה היא לשים עם ההברגה, אנחנו מברגים בכיוון הזה, אז אנחנו שמים את השערות כנגד, כדי שבהברגה זה לא יוציא את השערות. גם בנוסף, טריק שעושים האינסטלטורים, עושים ככה קצת חריצים על ההברגה. זה עושה קצת שיניים ואז זה לא מחליק. אפשר לשים רק טפלון. את הטפלון שמים באותו כיוון, אבל מחזיקים את הגליל לא בצורה כזאת, כי אז צריך כל הזמן לפתוח, שמים את זה הפוך, אז יותר קל ללפף.
קליק טיפה לא נורא. אוקיי. עכשיו אנחנו לוקחים את המתאים, פשוט מבריגים. מה שחשוב זה לעשות הברגה לתוך ההברגה, לקלוע ולא להרוס את ההברגה בכוח. אוקיי, נתנו פה חיזוק. עכשיו אותו דבר ממשיכים על המתאים. עכשיו המטרה של הטפלון ושל השערות פשוט למלא את המרווחים בין ההברגה, שהמים לא ינזלו. ואפשר להבריג לתוך הקיר, צריך לראות שאין שם שום לכלוכים. ונחזק. עכשיו בזמן החיזוק הטעות הכי
הכי גדולה יכולה להיות זה חיזוק יתר. בסדר? אפשר להרוס הברגה ואז יש בעיה. זה לא לחזק יותר מדי. וכשמרגישים שזה הופך להיות קשה, אני אנסה לכוון שההברגה תהיה כלפי מעלה. למרות שיש לי צינורות ארוכים, אז זה פחות בעיה, אבל בגדול מנסים שזה יהיה לכיוון הברז. טוב, מבחינתי זה בסדר. עכשיו מי ששם לב, זה יותר קטן מההברגה שיש פה, כי אני הולך להתקין פה ברז אחר, שהגודל חיבור שלו הוא חצי. אם מסתכלים פה על הברז ניל, זה חצי וחצי. זה 3 מיניות החיבור הזה, הוא כמובן לא מתאים. טוב, אחרי שהתקנתי את שני הברזי ניל, פתחתי את המים. איך אני בודק שאין נזילה? אני לוקח דף של נייר טואלט או מגבת נייר ופשוט נותן נגיעות. כן, לפני זה כמובן אפשר לייבש את זה. נותן פה כמה נגיעות. והמטרה לראות שהדף נשאר יבש. אם הוא נוגע טיפה במים, ישר רואים את זה. הדף נשאר יבש. לצורך העניין, אם אני אגע בטיפת מים שיש לי פה, כזאת, ישר רואים על הדף את הכתם הרטוב. בסדר? אז פה העבודה הזאת מסתיימת.